חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט למה חשוב לעשות צבע יסוד לפני שפכטל. קודם כל מדובר על בונדרול. למה כדאי לעשות בונדרול לפני שפכטל? לפעמים אני נתקל במקרים שכל השפכטל מתקלף מהקירות ולקוחות אומרים, תקשיב, עשינו שיפוץ לפני 3 שנים, לפני 4 שנים ועכשיו הכל מתקלף. פשוט כל הכסף ששילמנו הלך לפח. אז הסרט הזה מסביר למה זה קורה. כאן יש לנו קיר טיח חדש שכדאי לעשות עליו שפכטל. עכשיו אני אשים תאורה מיוחדת לעבודות צבע, ואין לנו ספק שעל הקיר הזה צריך לעשות שפכטל. לגבי זה אין לנו ספק, ואנחנו ממשיכים. אז למה צריך בונדרול? צבע יסוד שקוף. אז קודם כל זה לחיזוק תשתית. כאן מדובר על טיח גבס, וטיח גבס זה חומר יחסית רך. אני עכשיו יכול לקחת ועם ציפורן ממש לקלף את הטיח, לעשות פה חור. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני לקחתי וממש עם הציפורן גירדתי, קרצפתי חתיכה של טיח. היום קבלנים עובדים עם טיח גבס קל. טיח גבס קל הוא מאוד רך וחייבים לחזק אותו, אחרת לחיות אחר כך עם הקירות כאלה זה קצת בעיה. כל מכה, כל נגיעה זה שריטה או קילוף. לגבי זה הבנו, דבר מרכזי של בונדרול זה להיספק פנימה בתוך הטיח ולחזק אותו מבפנים. הדבק הזה נספג בתוך הטיח והוא תופס אותו חזק מבפנים. זה חיזוק תשתית, וזה דבר מרכזי של צבע יסוד שקוף, של בונדרול. דבר נוסף, ולדעתי זה אפילו יותר קריטי, זה להוריד אבק. למרות שעשיתי שואב אבק על כל הקיר, עדיין אם אני מעביר ככה יד, יש מלא אבק, ובגלל זה שפכטל אחר כך מתנתק. שפכטל נדבק לאבק ואחרי כמה שנים הוא נופל ביחד עם אבק. תסתכלו בבקשה, דוגמה, אני אקח עכשיו מסקינג טייפ ואני אנסה להדביק אותו לקיר הזה. נגיד. אתם רואים? אין, פשוט זה לא תופס. איפה שיש אבק, איפה שלא ניגבתי, נגיד פה. הנה, זה לא נתפס, כי האבק הזה הוא מפריע להתאפסות של חומרים על התשתית. עכשיו אם אתם תסתכלו פה על המסקינג טייפ, אני עכשיו מעביר יד, יש פה מלא אבק על מסקינג טייפ. גם שפכטל שאני מקלף מהקירות, אני מסתכל על החתיכות של שפכטל, על חתיכות של צבע, אני רואה מלא אבק. לגבי זה הבנו שהאבק הזה מפריע לחומרים להתאפס. לכן תמיד אומרים שבונדרול זה חומר מקשר, מין סוכן כזה בין שני חומרים שעוזר להם להתחבר. איך הוא עושה את זה? פשוט מפחית אבק. הוא נספק ועל הדרך כל האבק שיש שם הוא מדביק אותו. אתם עכשיו יכולים להגיד, מיכאל בסדר, אמרת שאבק זה בעיה, אז אנחנו ניקח שואב אבק חזק, תעשייתי, וננקה את כל האבק, ננקה את התשתית. אפשרי? כן. אז נגיד, עשינו את זה, ועדיין אני רואה שיש לנו אבק על היד, למרות שעשינו את הניקיון הזה. אז למה זה קורה? בשפה מקצועית זה נקרא תשתית שמפרישה חול. זה טיח גבס, קל, חומר רך מאוד, והוא מפריש חול. החלקיקים של החול מתנתקים אחד מהשנייה, ואני יכול לגרד אותם, לקרצף אותם אין סוף.
לכן כשעושים שפכטל על התשתית כזאת, אחר כך, אחרי כמה שנים, שפכטל פשוט מנתק את השכבה העליונה של החול מהתשתית ונופל איתה ביחד. אז במקרה כזה, גם אחרי ניקיון ואחרי שניקיתם את כל האבק, בכל אופן חייבים לעשות את הבונדרול ולחזק את התשתית. מתי אפשר לא לעשות בונדרול? נגיד יש טיח צמנטי חזק, טיח צמנטי אחרי חודש זה חומר קשיח מאוד שלא מתפורר, נגיד טיח חזק, לא מפריש חול, לא מפריש אבק, ניקיתם את כל האבק, תשתית חזקה, במקרה כזה אפשר להימנע ולא לעשות בונדרול. זה בסדר גמור, אבל כאשר תשתית מתפוררת ומפרישה חול, וזה טיח גבס חדש מהקבלן, והוא מפריש חול, במקרה כזה, כן, חייבים לעשות בונדרול. דבר נוסף שבונדרול יכול לעזור לנו זה להוריד רמת הספיגות. להוריד לנו רמת הספיגות, לאטום את התשתית, ואחר כך, כאשר אנחנו נמרח שפכטל, יהיה לנו קצת יותר זמן לעבוד עם שפכטל. נגיד כאן, אני הולך למרוח שפכטל עם רולר מיוחד לשפכטל, אוקיי? ואחר כך אני הולך להחליק הכל עם מרית מיוחדת 60 סנטים. אני הולך למרוח קטעים די גדולים, ואחר כך להחליק אותם. ואם אני אעשה את זה בלי בונדרול, השפכטל יתייבש בשנייה, כי תשתית סופגת, היא תספוג מיד את כל המים מהשפכטל, ויהיה לי פחות זמן להחליק. אנשים גם תמיד שואלים, מיכאל, כמה זמן שפכטל מתייבש? זה מאוד תלוי בתשתית. אם תשתית סופגת, שפכטל מתייבש מהר. אם תשתית סופגת פחות, אז שפכטל מתייבש פחות מהר. אז פה בונדרול עוזר לי בעניין של הנוחות בעבודה. אני מורח קטע די גדול, ואחר כך בסבבה שלי מורח, יש לי זמן עד ששפכטל מתייבש, אני יכול להחליק את זה יפה, בלי חפיפות כמו שצריך. אז תפקיד נוסף לבונדרול זה לאטום את התשתית, לא לאטום לגמרי, לאטום באופן חלקית, לעשות מין ממברנה כזאת, ואנחנו נוכל לעבוד בנוחות. ודבר הכי חשוב בסרט הזה, מתי לא צריך לעשות בונדרול, ומתי בונדרול יכול אפילו להזיק לנו. אז תקשיבו טוב חברים, אם תשתית לא סופגת, תשתית אטומה, נגיד צבועה בצבע שמן מסוג פוליאור, אוניור, או בצבע משי של טמבור, או אדוונס של נירלט, אקווניר, זה צבעים שהם כמו ניילון, צבעים שאוטמים. במקרה כזה אין טעם לעשות בונדרול, הוא לא יעשה את התפקיד שלו. למה? כי הוא לא יספק פנימה, הכל הוא יתייבש למעלה כמו מין שכבה של ניילון כזה, וזה יכול לעשות רק נזק. זה יהיה לכם כמו קיר זכוכית, שקיר זכוכית כזה אחר כך קשה לצבוע, צריך לצבוע אותו 4 פעמים בשביל לתת כיסוי כמו שצריך, וגם לעשות עליו שפכטל גם יהיה קשה, זה יהיה מין כמו לעשות שפכטל על זכוכית. אז אם תשתית כבר צבועה בצבע קיים, וזה צבע מסוג משי או צבע שמן, אז אסור לעשות בונדרול, כי תשתית לא סופגת, ובונדרול לא יעשה את התפקיד, הוא לא יעשה את מה שהוא צריך לעשות. לפני צביעה בבונדרול, קודם כל מנקים את התשתית מהאבק. אפשרות ראשונה ככה, עם מברשת להעיף הכל. אפשרות שנייה, לקחת שואב אבק תעשייתי ולעבור עם שואב אבק ולנקות הכל. אפשרות שלישית, להעיף את זה עם מפוח. פשוט מפוח זה שיטה שזה עושה מלא אבק בסביבה, אני פחות אוהב את זה. לפעמים באתרי בניין עושים את זה, אבל לא בדירות איפה שיש אנשים וכולי. במידה ויש חומר לא יציב, צריך לסלק אותו בעזרת מכונה או באופן ידני, אבל חשוב, חומר מתפורר, חומר לא יציב, לסלק לפני מריחת בונדרול. זה יכול להיות שכבה עליונה של טיח, זה יכול להיות בגר שכבר עייף מאוד
במקרה שזה מדובר גם בשיפוץ של תשתית ישנה. בונדרול ניתן למרוח ברולר, מורחים בונדרול בכמה שכבות, אחד אחרי השנייה, זה נקרא רטוב על רטוב, וחשוב לא לעשות המתנה בין השכבות, מורחים קטע ומיד מורחים שכבה שנייה על אותה קטע, פשוט צריך לתת לתשתית לשתות את החומר, שכל החומר יספק פנימה. אפשר למרוח בונדרול ברולר ואפשר להתיז, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. מורחים, רואים שנספק, מורחים עוד פעם, רואים שנספק כבר יותר לאט, אז מפסיקים. אסור לעשות יותר מדי בונדרול ואין המתנה בין השכבות. אם אנחנו עושים המתנה בין השכבות, זה לא טוב, השכבה השנייה כבר לא תספק פנימה, ואנחנו רוצים שהכל יספק פנימה. אז אני עכשיו הולך להתיז את הבונדרול, וגנר, HEA, לחץ נמוך, דיזה 311 לחומרים נוזליים. בונדרול הוא נוזלי, כמו מים. דבק נוזלי. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go after more. Go. אז ככה חברים, סיימתי להתיז את הבונדרול, הטסתי שתי שכבות בהצלבה, ראיתי שזה מספיק, עבר כבר חצי שעה, אפשר לראות שזה עדיין רטוב, זאת אומרת שזה מספיק. אם הייתי מתיז שכבה שלישית, הכל כבר היה מתחיל לנזול למטה, וזה לא צריך לעשות את זה. אמרתי יותר מדי בונדרול, זה גם יכול לגרום לבעיות, לא צריך. ומבחינת הבונדרול, אני משתמש בבונדרול סופר של טמבור, לפעמים אני משתמש בפריימר S של נרלט, וגם בבונדרול של יעקובי. יש 3 חברות מוכרות בשוק, טמבור, נרלט, יעקובי, זה חומרים שאני עובד איתם. חומרים אחרים אני לא משתמש, למה? אין לי זמן לעשות ניסויים, אני גם לא רוצה לעשות ניסויים על הגב של הלקוחות. יש 3 חברות שאני כבר בדקתי שחומרים האלה עובדים, שאפשר לעבוד איתם, וזהו. פשוט אנשים לפעמים רושמים לי, מיכאל, מה אתה חושב על החברה כזאת ומה אתה חושב על החברה כזאת? חברים, אין לי זמן פשוט לעשות ניסויים, יש איזשהו כמה חברות שאני עובד איתם, זהו, זה מספיק לי. בדרך כלל אני עובד עם בונדרול סופר של טמבור, חומר אמין,
וזהו. עכשיו, כמה זמן ייבוש? אומרים ששעתיים זה מספיק. אם יש אפשרות, אני תמיד מעדיף לתת יום שלם. למה? כי הטסתי פה כמות של חומר, הכל נספק פנימה, מעדיף לתת לזה יום שלם שיתפוס כמו שצריך. יום למחרת צריך לבצע בדיקה, לבוא, להעביר יד, וכבר עכשיו אתם יכולים לראות, אפילו לא צריך יום למחרת, עכשיו אני מעביר יד, ואין אבק, כל האבק נעלם. אז במקרה כזה אני נותן יום שלם להתייבש, ויום למחרת אני עושה שפכטל, וזהו. חברים, סרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כי מנוי, זה לא עולה כסף. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah.